מה מצב הפליטים במדינת ישראל 2008? לצערנו המצב לא טוב. במדינת ישראל בשנת 2008 עדיין אין חקיקה שמסדירה את עניינם של הפליטים. לישראל אין מערכת של דיני הגירה מפותחת כמו במדינות העולם המערבי. לישראל יש חוק אחד, חוק הכניסה לישראל, שהוא חוק משנות ה-50, שעוסק מעט מאוד בעניין של מעמד בישראל ועוסק הרבה מאוד במעצר ובגירוש. אין בו הסדרים מיוחדים לטיפול בפליטים. למעשה ההסדרים האלה מעוגנים בנהלים, נהלים מראשית שנות ה-2000, שהם נהלים מאוד לא מתקדמים. ישראל, חרף המחויבות הבינלאומית שלה לטיפול בפליטים, משום שהיא חתומה על האמנה בעניינם של פליטים, ישראל לא השכילה עד היום לעצב מנגנון כזה שיאפשר לה לטפל כמו שצריך בפליטים. ישראל, כמו אחרונת מדינות העולם השלישי, מתבססת על נציבות הפליטים של האו"ם. נציבות הפליטים של האו"ם היא ארגון דיפלומטי. היא אמורה לייעץ למדינות שבהן, שחברות לאמנה, היא אמורה להנחות אותן. היא לא אמורה לבדוק את בקשות המקלט. לצערנו בישראל נציבות הפליטים של האו"ם, הגוף הקטן הזה שמונה מספר מועט של נציגים ופקידים, הוא אמור לבדוק את בקשות המקלט עבור מדינת ישראל, ורק על סמך הבדיקה שלו מדינת ישראל מחליטה האם להקנות לפליטים מעמד, האם להגן עליהם. זו תוצאה איומה, משום שמאות ואלפים של בקשות תקועים בצנרת, לא מטופלים כמו שצריך. אנחנו מחכים למעשה להחלטות של האו"ם, לאחר החלטות של האו"ם, להחלטה של משרד הפנים, של ועדה בין-משרדית שמייעצת לשר הפנים, והתוצאה היא שמעטים, מתי מעט, מקבלים מעמד. למה ישראל בכלל צריכה, האם ישראל בכלל צריכה לתת מקלט לפליטים? מדינת ישראל, ויותר מזה, גורמים יהודים ברחבי העולם היו שותפים, היו מהשותפים הראשונים לניסוח האמנה הבינלאומית בדבר פליטים. מדינת ישראל ראתה לעצמה למעשה מיד לאחר הקמתה חובה להיות שותפה לפרויקט הבינלאומי הזה, וזאת על רקע השואה. ההחלטה הזו הייתה לאדם שנרדף במדינה בשל דת, מין, לאום וכולי, יש לסייע. יש לתת לו בראש ובראשונה מקלט, יש להגן עליו מפני האפשרות שהוא יחוזר למקום שבו נשקפת לו סכנה. מדינת ישראל מיהרה לחתום על האמנה הזו, לאשרר אותה, אבל כפי שאמרתי, לצערי, עד היום לא הגנה אותה בחקיקה. יש איזושהי סתירה בין היותה של מדינת ישראל מדינת הגירה לבין המדיניות הדוחה שלה כלפי פליטים? מדינת ישראל, אף שהיא לא מכירה בזה, היא מדינת הגירה. אנחנו קוראים לזה בישראל עלייה, אבל עלייה היא הגירה. מדינת ישראל קולטת אלפים של מהגרים מדי שנה, אלא שמדינת ישראל קולטת מהגרים שהם יהודים או צאצאים ליהודים, ומסרבת לקלוט מהגרים שאינם יהודים. התוצאה של זה היא גם התכחשות לחובות שלה כלפי פליטים ומבקשי מקלט. זו התכחשות שאינה במקומה, משום שישראל חתמה על האמנה. ישראל היא מבקשת להיות חברה בעמים הנאורים ולכבד הסכמים בינלאומיים ונורמות בינלאומיות. יש להבין שהנורמות שעוסקות בפליטים הן לא רק נורמות של אמנה במובן הזה שמי שחתם מחויב לקיים. יש בהן הוראות שהן מה שקרוי בשפת המשפט משפט בינלאומי מנהגי. משפט בינלאומי מנהגי הוא משפט שלא מחייב רק את מי שחתם על האמנה, הוא מחייב את כל העמים באשר הם, משום שמדובר כאן בהוראות שבני אדם באשר הם צריכים לקיים. אנשים צריכים להגן על אנשים אחרים מפני רדיפה, אנשים צריכים להגן על אנשים אחרים מפני האפשרות שיהרגו אותם משום שהם משתייכים לקבוצה חברתית מסוימת, משום שהם נשים, משום שהם הומוסקסואלים וכולי. הדברים האלה צריכים להיות מקובלים על כל בני האדם, באשר הם בני אדם, וזהו משפט בינלאומי מנהגי. ישראל מחויבת לזה, וישראל לצערנו לא מקיימת את זה. מדינת החלום היא מדינה שבראש ובראשונה יש לה מנגנון לטיפול בפליטים, לא מנוהל שניסח היועץ המשפטי לממשלה, שמשרד הפנים מקיים או לא מקיים על פי שיקול דעתו. זוהי מדינה שיש לה חקיקה, חקיקה מפורשת שעוסקת בפליטים ומבקשי מקלט, שמערכת המקלט שלה לא בנויה על שיקול הדעת הכללי. זוהי מדינה שבה אדם שמגיע ומבקש מקלט מתקבל בראש ובראשונה על ידי גורמים שאמונים על בדיקת בקשות כאלה, לא על ידי שוטרי משמר הגבול ולא על ידי חיילי צה"ל ולא על ידי שוטרי משטרת ההגירה, אלא על ידי אנשים שאמונים על טיפול בפליטים. זוהי מדינה שיש בה
יש בו מתקנים לקליטה של אנשים כאלה, לסיוע ראשוני לאנשים שמגיעים לא פעם אחרי ימים של צעידה במדבר או בדרך, או אחרי שנחתו בשדה התעופה ומבקשים מקלט. זוהי מדינה שדואגת לאנשים האלה לאחר שהיא קולטת אותם, דואגת להזין אותם ודואגת להלביש אותם ודואגת לתת להם את הסעד הרפואי שהם זקוקים לו לא פעם. זו מדינה שמביאה בחשבון שאנשים שמגיעים הם אנשים שלא פעם סובלים מטראומות נוראיות וצריך לעזור להם. זו מדינה שלאחר שנערכת הבדיקה הראשונית על ידי הגורמים המתאימים שאמונים על הטיפול בעניין הזה ובעניין הזה בלבד, תדע להקנות לאנשים האלה מעמד. זו מדינה שתדע להבחין בין גברים לבין נשים ולמצוקות המיוחדות שיש לכל אחת מן הקבוצות. זו מדינה שתדע לטפל בילדים פליטים ובקשיים המאוד מיוחדים שיש להם, במיוחד אם הם מגיעים לישראל בגפם. זו מדינה שתדע לקנות להם מעמד הרעי שיחודש מעט לעת, שיקנה להם זכויות סוציאליות, שיאפשר להם לעבוד, שיאפשר להם לזכות בשירותים חברתיים, שיאפשר להם לזכות בביטוח בריאות. ובבוא היום, אם יתברר שהסערה ממנה הגיעו לא שכחה ואין להם לאן לחזור, גם תאפשר להם לקנות מעמד בישראל, מעמד של קבע, על מנת שאנשים האלה לא יצטרכו לחוש רדופים כל ימי חייהם. ואתה לא חושש שזה ישנה את אופייה של המדינה? צריך להבין שמאז ישראל קמה, התמזל מזלה ולא נדרשה, לא נדרשה לטפל בגלים גדולים של פליטים. גם בתקופה האחרונה, כשנהוג לדבר פה על צונמי של פליטים, מדובר בסופו של דבר במתי מעט, מדובר בכמה אלפים בודדים. צריך לזכור שישראל אוהבת להציג את עצמה כדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, מדינה שמכבדת זכויות אדם, אבל דווקא השכנות שלה, סוריה ולבנון, קלטו בשנים האחרונות מיליונים של פליטים מעיראק. טיפלו בהם, לא טיפלו בהם היטב, יש הרבה מאוד ביקורת, גם של הפליטים, גם של הקהילה הבינלאומית, אבל קלטו את הפליטים האלה ולא יחזירו אותם חזרה למקום שמסוכן בו. מדינות אמורות להיות ערוכות לטפל לפעמים במסות של פליטים. דברים כאלה קורים. ודאי שהעם היהודי יודע את העניין הזה, שלפעמים יש צורך לטפל באוכלוסייה מאוד גדולה, והדבר הזה צריך לעשות בשיתוף פעולה של הרבה מדינות ושל הרבה גורמים בינלאומיים. אלא בשעה שמדינה אינה מטפלת בדברים האלה, מתכחשת לחובה הזו, נבהלת ממספר מצומצם של פליטים ומכנה אותם צונמי, ברור שהיא לא תהיה ערוכה גם לטפל במספרים יותר גדולים, ותראה בהם לעולם איום.